בוא, תעלה איתנו. אתה רוצה לצלם? הנה, הוא יצלם לך. קח המסלמה, נו. מהר! תרים אותו. תראה איזה פרצוף יש לו, תשב איתו, תשב איתו, תשב. ובכן, מוריי ורבותיי, ימי החנוכה הגיעו. יש קוראים לו חג החנוכה, לא ידעתי למה. אנחנו יש לנו שלושה חגים מהתורה, שהם פסח, שבועות וסוכות. חג הסוכות, כך התורה אומרת, בחג המצות, חג השבועות וחג הסוכות. פורים וחנוכה הם ימים קדושים, אבל הם דרבנן, הם לא חג. ותקנו אותם חכמים. מי היה? בפורים זה היה קודם, מרדכי ובית דינו, הם שתקנו לנו את הימים הללו. זאת אומרת שנכתבה מגילת אסתר. אבל חנוכה זה היה השמונאים, וחכמי ישראל, חכמי המשנה, הם תקנו לנו את הימים הללו, שהם אסורים בתענית, ואסורים גם בהספד, אלא אלה ימים שאנחנו שמחים בהם ומודים בעיקר לקדוש ברוך הוא, ויש בהם הלל גמור. תכף נראה כמה מעלת השמונה ימים הללו, רבותיי, קדושים מאוד מאוד. תחילת כל תדרוש רבי שמעון בר יוחאי, בספרו תיקוני הזוהר, שכתוב, הוא כתב אותו לפי המסורת, שכתב רבי שלום בוזגלו, עליו השלום הרשב, שהוא כתב אותו ב-13 שנים שהיה במערה. כתב את ה-70 תיקונים. זה ששרים, עשה 70 תיקונים, יקרים מפנינים, אף אחד לא עוזר לי. בר יוחאי. קוסידוש, מה רוצה? איפה קבור רבי שלום בוזגלו? רבי שלום בוזגלו, יש אומרים בצפת, אבל לא ידוע הקבר שלו. באמסטרדם, לונדון? לא ידוע. אולי אתה היית שם, מצאת שלום בוזגלו אחר? אני לא יודע. אבל נחזור לחנוכה עכשיו. חנוכה. כן. כן, אמרתי לך, זה היה הכפיל שלו. כן. אז בזוהר חדש הביא פסוק נורא כדי להבין את מעלת חנוכה שהיא רמוזה כבר בתורה. אצל נוח, כשיצא מהטבע, כתוב וישלח את היונה לראות הקל לו המים מעל הארץ. ותשוב אליו היונה לעת ערב. ושוב כתוב ויוסף שלח את היונה. רבותינו דרשו שהיונה זה רמז לנו, כנסת ישראל, עם ישראל נקיים יונה. יונה אין לה כוח, אבל הכוח שלה זה בכנפיים. מה יונה כנפיה מגנות עליה? אף ישראל מצוות מגנות עליהם.
אז אומר הזוהר שם, אני אקרא לכם שתי שורות ותראו מה הוא אומר שם. ויוסף שלח את היונה, אמר רבי יהודה, גלות של יוון, אחשיך עיניהם ופניהם של ישראל כשולי כדרה. זאת אומרת, חס ושלום, כמו פחם. ומרוב צערם ודוחקם, מה כתיב בה? ותבוא אליו היונה לעת ערב. מה אלה את ערב? דלאבה נהיר אלון שעתה דרווחה, כמה דאבה עביד בקדמיתה. זאת אומרת, לא היה להם לעם ישראל בזמן היוונים, לא היו יכולים ללמוד תורה כמו שלמדו לפני שהיו היוונים. ותכף נראה, הרי מה היה ההיסטוריה של בית שני, הייתה מאוד עגומה, קשה מאוד. שנבנה בית המקדש בית שני, זה היה שלטון של פרס. זאת אומרת, לא היה לנו שלטון שלנו. היה שלטון של פרס, וכורש היה מלך טוב, הגמרא קורא לו מלך ישר, מלך נאמן, אהב את ישראל, והוא שלח אפילו חומרים ואוכל וחיטים, כל מה שהיה צריך, והוא נתן הוראה לעלות לירושלים. הפסוק אומר, בסוף מלכים, שזה גם בדברי הימים. כה אמר מלך, כורש מלך פרס, יהיה השם עמו ויעל ויבן את בית השם אשר בירושלים. אז בנו את 34 שנים, היה שלטון פרסי פה. כך גמרא מסכת עבודה זרה מביאה. אחרי 34 שנים הללו, בא עם מחשמם היוונים, וראשם היה אלכסנדר מוקדון, הוא היה צעיר, בגיל 20, כבש את יוון עצמה, מקדוניה זו יוון, וכל, לא רק יוון, כל רומניה בפנים, בולגריה, סלובקיה, כל המדינות הללו, כל לאורך כל היבשת, כבש את הכל ובא למזרח התיכון. וכבש אפילו את פרס. מאז ומתמיד היה מלחמה, יוון פרס. ואז יוון שלטה. כיוון ששלט, נכנס לפה. אז פה עוד היה, בזמנו היה עוד שקט. הוא האמת לא יאריך ימים על ממלכתו, אולי רק 6 שנים היה. אחר כך, בגיל 32 היה, השקע אותו שר המשקים כוס של רעל, באמת. אבל הוא ידע שהוא עומד למות, חילק את הממלכה, לכמה ממלכות כדי שלא יקום מלך גדול כמו, כי הוא שלט בכל העולם. והלך אחר כך, זמר. בזמנו הוא היה שמעון בן שטח. הוא הלך, רצה להחריב את המקדש, שמעון בן שטח אמר לו, בית שאנחנו מתפללים עליך ועל מלכותך שתתקיים, אתה רוצה להחריבו? אז מה היה, מי אלה הסיתו אותו, השומרונים ממח שמם, עדיין צאצאיהם נמצאים שם בשכם, הם הלכו והלשינו על ישראל והעלינו כל מיני עלילות, והוא בא איתם, הם רצו לכבוש בית המקדש. סוף חזר בפחי נפש, ואותם, הרג אותם, ותלה אותם בעקביהם על זנבות הסוסים. ככה, כל באכזריות היו עושים. אחרי שהוא מת, בא תלמי המלך. תלמי המלך כבש את מצרים בעיקר ועוד. ואחר כך בא עוד אחד ועוד אחד. אחר כך בא אנטיוכוס, לא זה אנטיוכוס שאנחנו מדברים עליו, שהיורצייט שלו עכשיו, אלא סבא שלו. סבא שלו היה יווני טוב. והיה שומר על היהודים. והיה מצווה את כל הממשלה שלו והמלכות, לשמור על היהודים, לשמור על בית המקדש, להיזהר בקדושתו וכו'. אחר כך מת, שמו את הבן שלו. מת גם הוא, בא זה אנטיוכוס, הנכד, הרשע, ארור שבארורים, ועשה צרות צרורות. הדבר הראשון, בא ופרץ לבית המקדש. היה שם חומה, וכתוב על החומה, והזר הקרב יומת. מישהו ערל אסור לו פה להיכנס. היה בית המקדש, הרי יש מקום איפה נכנסים, עד שם היו יכולים להיכנס הגויים. גם גוי מביא קורבן, מנחה, מתנה,
עומד באיזה מקום מסוים, אבל לא בפנים. אחר כך יש מקום של ישראל, יש מקום של הכהנים, יש מקום של הנשים, עזרת נשים. וכל מקום היה כתוב שם. זה ברוב חמתו מיד פרץ את המקום הזה 13 פרצות את החומה. ואחר כך ראה שם את אליעזר הכהן, זה היה דודם של החשמונאים, הרג אותו. הרג אותו. אחרי זה הלך פנה למתתיה, מתתיה לא זה, סבא של מתתיה הוא שאנחנו אומרים בעל הניסים, אמר לו למתתיה, אני שולח את שר הצבא בגריס, מה שמו וזכרו, וזה גם שם מעניין זה, זה מהצפון שם, אתם יודעים מאיפה. בגריס הגיע ואמר לו שהוא רוצה שיקריב חזיר, לא פחות ולא יותר. מה עשה מתתיה? אמר לו, בסדר, רק הם יראו אותי, כל הכהנים יהרגו אותי, אז אני לא יכול. והוא היה זקן, לקח פגיון, שם בתוך בית השחי שלו, והלך איתו יחד. והוא בגריס עבדי, ובא מתתיה, אמר לו, תראה, התפלל הקדוש ברוך הוא בקול גדול, ביקש מהשם יתברך שייתן לו כוח, ואמר לו, הנה פה, אני לידך, אני אקריב מה שאתה רוצה. נכנס ולקח, תקע לו תקיעה אחת בלב, וגמר אותו במקום. ושם היא מחה כפיים. והיה שמחה גדולה ליהודים. מיד יצא ועשה מה שעשה. אבל אחר כך בא נכדו, מה שמו, הרג מישראל 80,000 ביום אחד. אחר כך לקח שבויים 40,000 ועוד, והיה צרות צרורות מה שהם עשו. אז אני קורא לכם את הזוהר, רק רגע, נסיים אותו ונמשיך. הוא אומר הזוהר, ותבוא אליו היונה לעת ערב. מה היא לעת ערב? דלהבה נהיר אלון שעתה דרווחה, כלומר לא היו יכולים להבין את התורה. והתקטו לו צדיקיה והתחשך יממה. זה על אותם 80,000 שנהרגו, והעריב לא נשימשה, נהיה חושך, ולא יכלין למקם מן קודם דוחקה סגיעה דאבה עליהון. לא יכולים לעמוד בעניות, דוחקה פירושו דוחק השעה, שאין אוכל, אין חיים, אין כלום. ומניע שנאמר, אוי לנו כי פנה יום, כי נטוב צילני ערב. כי פנה יום, אלו הם צדיקים המאירים כשמש. שומע? צדיק מאיר כמו השמש. כי נטו צילני ערב, שנשארו כעוללות בציר. מה פירוש? זהר פה, זהר שם, אחד שם, אחד פה. לא היה לנו מנהיגים וחכמים שיודעים את התורה ושמלמדים כמו שהיה קודם. ולא כזמן דנהירין לון צדיק היה כשמשה. ממשיך הזוהר ואומר, תשמע מה הוא אומר. והנה על הזית טרף בפיה, לולא שהאיר הקדוש ברוך הוא רוח הכהנים, שהיו מדליקים נרות בשמן זית, אזי עבדה פלטת יהודה מן העולם. כל פעם ופעם שבה בתשובה ונתקבלה. אז אלה הם דברי זוהר חדש, כפי שקראתי לכם, זה מובא בפרשת נוח, שם מביא את כל העניין הזה. עכשיו, יש עוד מדרש, נפלא מאוד, אומר שכל זה היה כבר מוכן ומזומן ביום שנברא העולם, להבין מה זה חנוכה. ביום שנברא העולם כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחבת פני המים. המדרש מפרש כך, והארץ הייתה תוהו, זה גלות בבל, ובוהו זה גלות מדי, פרס, וחושך זה מלכות יוון, תהום זה הגלות הזאת. ואז המדרש מפרש, הייתה תוהו, למה תוהו? מסכנים ישראל, איכה ישבה בדד, העיר הבת עם,
הייתה ירושלים מטרופולין של כל העולם. העיר המרכזית, בחינה רוחנית, מה הגמרא אומרת שהיה ילד מירושלים נוסע לאתונה או לכל מקום אחר בעולם. בונים לו קתדרה ומושיבים אותו עליה. במה גבוהה. וכולם באים לשמוע אותו. ואיזה דברי חוכמה היו אומרים, אפילו ילד שבירושלים. לכן הוא צועק ירמיה, בני ציון היקרים, המסולאים בפז, איך נחשבו לנבלי חרס? אז, אחרי זה נחרב, אז נהיה תוהו. תוהו הרגישו אפס. לא היה להם במה להאחז, המשבר הנורא שהיה לעם ישראל לא היה דוגמתו. כי ירמיה היה מזהיר אותם. גם ישעיה הזהיר אותם בפניכם. היו עוד נביאים שהזהירו, אבל ירמיה המסכן הוא היה הלוחם הגדול, ומתחנן עליהם לשוב בתשובה, והם לא היו שומעים. בירכתי. אה? לא בירכתי? ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז ירמיה צעק, אחרי זה באו לבבל, על ארות בבל, וראו שבר על שבר. אין ירושלים, אין בית מקדש, ראו שהוא נשרף. ואין להם לא הדיינים ולא החכמים, כי הוא הגלה לפני כן את כל הזה. ונשברו מאוד, ולא האמינו שאי פעם הם יחזרו להיות יהודים. עד כדי כך, הגמרא אומרת, שיחזקאל הנביא, שלח אותו הקדוש ברוך הוא בגולה, איך אומר יחזקאל? ואני בתוך הגולה נהר פרת, נפתחו השמיים ואראה מראות אלוהים. מה פירוש? אומרת הגמרא, מעולם שום נביא לא התנבא בחוץ לארץ. אין בחוץ לארץ נבואה. כל הנבואה פה. אבל כשראה הקדוש ברוך הוא שישראל נשברו, וחס ושלום מתפזרים לכל עבר, ויעזבו את הלאום ואת הדת והכל, שלח להם ארץ יחזקאל הנביא. ואמר להם, הנה אני רואה את השם יושב על כיסא, ואני רואה את חיות הקודש, את המרכבה, ושם הוא מתאר ארבע כנפיים, ארבע פנים לאחד, יש אריה, פני שור, פני נשר, פני אדם, ועוד, הוא מתאר להם יחזקאל הנביא. ואז קיבלו קצת כוח. באו 120 אנשי כנסת הגדולה, בראשם היה עזרא הסופר, ואיתו מרדכי, מלאכי, חגי, זכריה, ועוד נביאים, יהושע, כהן גדול, בן יהוצדק, כהן גדול, ועוד. ואז הם תקנו לנו את התפילה. אז תקנו את התפילה. ועוד הרבה חלקים בתפילה ותקנות תקנו לנו אנשי כנסת הגדולה. ואחרי זה, אחרי 70 שנה, והנה מגיע המן. אבל בוהו, היה לנו היה הנהגה, היה מנהיגות, 120 אנשי כנסת הגדולה. ובראשם היה מרדכי היהודי, והיה בעל רוח הקודש. ואסתר בבית המלך, הם היו אומרים, אחות לנו בבית המלך. אומנם מרדכי זעק, זעקה גדולה ומרה, ומה עשה איזה רעש גדול, והוא אומר לאסתר, כי מחרש תחרישי, למה אמר לה את זה? כי היא הייתה שתקנית. הגמרא במגילה, כך אומרת, גם בסנהדרין, ויש במדרש בראשית רבה, רחל הייתה שתקנית, לא הלכה לגלות ליעקב, שלבן אבא שלה את כל המתנות נותן ללאה. והיא ידעה שמכניסים את לאה במקומה, והיא לא גילתה ליעקב, שתקה. אז אחזה, כך אומרת הגמרא, אחזה פלך השתיקה. זאת אומרת, אומנות של שתיקה. גם בניה היו כך. יוסף, אחרי שיוסף נמכר, ובא יעקב, הוא לא גילה לו כלום, לא דיבר מילה. ככה האחים שלי עשו לי, שתק. בנימין, מה יש לו? אבן, ישפה. הרי הם לא קיבלו כל אחד אבן. הטור הראשון, מה היה? אודם, ספיר, יהלום.
לא, עוד הם פידה וברקת. יפה, אתם ערנים. השני, נופך, ספיר והלום. השלישי, לשם, שבו ואחלמה. הר עטור הרביעי, תרשיש ושוהם וישפה. ישפה זה האבן עד היום, אותה שם, ג'ספיס. תלך ל... וואו, זה יקר מאוד מאוד ולא מצוי. ישפה, ג'ספיס, כשמה כן היא. היא אבן של בנימין. הגמרא שואלת, למה שמה ישפה? יש פה. היה לו פה לבנימין ולא דיבר. הוא ידע שהאחים מכרו ולא גילה. לא לאביו ולא ליוסף. לא גילה, לא עשת עצמו, לא יודע. וכל הזרע של רחל כאלה היו. שאול המלך, בשעה שהוא הלך לרמות, אין, שכונת רמות כאן, לשאול את שמואל הנביא, איפה החמורים שעבדו לו, נכון? האתונות. אז הוא הולך לשמואל, מיד הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, הנה, הנה הגיע המלך, קח אותו מהר, תשפוך עליו, תמשך אותו למלך, משך אותו למלך, והוא לא מדבר כלום, כאילו לא היה כלום. והוא אומר לו, טוב, איפה האתונות אחרי שאני המלך? הוא אומר לו, לך לקבר רחל, ליד קבר רחל, ציצח אשר בבנימין, אז שם תמצא את האתונות ומצא אותם. וחזר אל אביו, תפתח את הפסוק, ואת דבר המלוכה לא יגיד לו. שתק. אחרי זה שבא למשוח אותו למלך, ולא מצאים אותו. והנה הוא נחבא אל הכלים. לא כלים, צלחות וסירים. כלים זה בגדים. איפה היו מלטיחה ששמים את כל המעילים והגלימות, הוא מתחבא מאחרי זה. השאול, אותו הדבר אסתר, פלך השתיקה. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, ולא מתגאה ולא אומרת. עד שבא מרדכי ואומר לה, אם החרשת החרישי, תדעי, אדם צריך לדעת מתי מדבר, מתי שותק. כי מחרשת החרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד היהודים במקום אחר. לכן אומרת הגמרא, אמר רבה, חמרה ורחיני פיקחים. פשט, אם אדם רוצה ככה לחדד את השכל, שתה קצת יין, לא הרבה, מעט. זה מחדד את השכל. וכן ריח טוב. אבל מה, למה דווקא שתי אלה? חסר דברים שהם מרגעים, שמשיבים את הנפש, שמצלילים את הדעת, אלא הכוונה הם שני דברים הפכים. היין, תראה מישהו שותק, תראה אחד שותק כעת, תשקה אותו יין, שמאי, נכון? גם את השכן שלך, כל השכנים שלך, אתה מרדים אותם. כן, אז חמרה, תן לו יין, מדבר, איך בגמרא יש, שבסנהדרין, שפעם אחת רבנו הקדוש עשה סעודה. ומי היו יושבים שמה? שני התאומים, יהודה וחזקיה, בניו של רבי חייא. והם יש להם הרבה תורה. אמר, מה זה אתם שותקים? קרא למשרת, אמר מהר, הגבירו חמרה, לפום. לפומי הוא. תשימו להם יין, שמו לו להם יין, תחילו לדבר. דברי תורה, אז למדנו שיין, גורם לאדם לדבר, מי שקצת שטוי, וואו, הוא לא גומר, תופס אותך, גמרנו. לעומת זאת, הריח, אם תביא בושם טוב לאיזה אדם שהוא עצבני וצועק ומדבר הרבה, אני רוצה שישתוק, ירגע, הביא לו ריח טוב, וואו, זה משובח, מאיפה זה? זה מנטה אמיתי, אבל לא תשמע, זה ריח בורגמות, הוא ריח של... ינסון, או אני יודע מה, כל מיני ריחות, אז מרגיע אותו. אז מה, זה מדבר, זה נרגע. אתה איך תדע אם האדם פיקח או לא פיקח? תן לו לדבר. ואז לפי הדיבור שלו, אני יודע אם יש לו מה למכור, או סתם קשקש. חמרה ורחיני, מה משותף להם? זה הדיבור. חמרה ורחיני, או שזה נוגד אותם, זה הדיבור. לכן בא אסתר, אז זה חושך, יוון, בוהו, אז סליחה, אני חוזר לבוהו, בוהו, היה מרדכי, היה אסתר, היה 120 אנשי כנסת הגדולה, היה מצב יותר טוב מאשר היה בגלות בבל.
הרי זה אומרת התורה, וחושך, פתאום באו יוון, עשו חושך. לכן תימאו את כל השמנים, מחשמם. הם 3.5 שנים היו שולטים פה בארץ ישראל, ומנסים לעקור את הדת. המטרה שלהם הייתה עקור את הדת. כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק בלוקי ישראל. מה זה קרן השור? למה דווקא קרן השור? אז הסבירו שהיוונים עם מחשמם, כך היה מנהג שלהם, שהיו חורשים את האדמה, עם מי חורש? שור. שור נעול, שור כל היום יכול לעבוד, בלי להפריע. רק תן לו אוכל בערב, אחר כך הוא עובד לך הכי טוב בעולם. אז השור עובד, אבל בכל תלם ותלם היו מזכירים שם של עבודה זרה שלהם. לכן אמרו, כתבו לכם קרן השור, צריך לתפוס אותו בקרניים ולהנהיג אותו, אז תגידו, אין להם חלק בלוקי ישראל. זה ביאור אחד. ביאור שני, כתבו לכם על קרן השור, היה להם הבקבוק שנותנים לתינוק, לא, יש צ'יקו, אני יודע, יש כל מיני זה היום, הם פטנטים. הבקבוק שלהם זה היה חד פעמי. קרניים של שברים, היו אוכלים הרבה, עגלים, שברים. אז הקרן עושים מזה חלול, ועושים שמה, שמים שמה חלב, מאכל, אוכל את זה לאותו יום, משליחים אותו. התינוק איכשהו שותה את החלב, אחרי שנגמל מאמא שלו, שמיד יהיה כתוב עליו, אין לו חלק באלוקי ישראל. ככה רשעים, ככה עשו, כדי שלעקור את הדת מעם ישראל. כתבו לכם על קרן השור. ואז, אחרי זה, עשו מה שעשו, אבל הקדוש ברוך הוא עמד, הוא, אתה ורחמך הרבים, הפרת את עצתם, גם אצל המן, גם אצל זה, אז זה היה חושך, החשיכו עיניהם של ישראל. אחר כך ראו שעדיין ישראל לא נכנעים, באו ממח שמם וזכרם, מתייבנים, זה מתוכנו. כמו אלה, אתם יודעים מהם, שיש לנו היום. אלה הלכו ואמרו ליוונים, תקשיבו, כל עוד והמנורה בבית המקדש דולקת, אז ישראל ימשיכו למשול ולא יקנעו. אמרו, ככה חיבו את המנורה. ולא רק זה, הלכו חיפשו את כל השמנים שיש, תימאו אותם. חוץ מאותו בקבוק, זה היה קד של חרס, בערך ליטר של שמן זית, חתום בחותמו של כהן גדול, היה מתחת לאדמה, זה פח השמן, היה כל יום ויום, ככה הגמרא אומר במנחות, היה שופך חצי לוג שמן, בכל נר, 7 נרות, אז ביחד כמה לוגים יוצא? 3.5. כמה זה לוג? לוג 6 ביצים. 6 ביצים, והוא רביעית, מה שאנחנו אומרים היום רביעית, זה רבע הלוג. זאת אומרת, אם רביעית שלנו היום זה 86 גרם, תכפיל את זה פי 4, 340. יהיה 340. זה לוג. חצי לוג, זאת אומרת, 170 בערך, 170 מיליליטר של שמן, היה בכל קנה וקנה. 7. והנס היה שהשביעי היה דולק מערב עד ערב. זה נר תמיד. השער היה מטיב את הנרות בבוקר, ממלא אותם ועושה מה שצריך לעשות. ככה היה. ואם כן, זה מה שיש, אמרו גם, זה בדיוק 172 גרם, כמניין עקב, שהיו 7 נרות, 3 מכל צד, 3 מכאן, 3 מכאן, והיה 1 באמצע. אז זה היה הסדר של ה... אז תימאו את השמנים. 3.5 שנים תימאו את המקדש. הביאו חזיר והקריבו שם. מה לא עשו? מה לא עשו? נורא והיום. אחר כך, הייתה, איך זה התחיל כל העסק? היה חנה
קראו לה חנה, ביתו של יוחנן כהן גדול. ביתו של יוחנן כהן גדול צריכה להתחתן. הם גזרו כמה גזרות. גזרה הראשונה הייתה לא למול את בניהם, כדי שהילד יהיה אז חצוף ולא יהיה לו בושה. מידעו, מה מיוחד בעם ישראל? ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. אז כנגד ביישנים אמרו, אנחנו נעשה שהילדים לא יהיו ברית מילה, ערל. אז הוא, אין לו בושה. וכנגד זה רחמנים, שיוולד בתומאה חס ושלום. מה עשו? תשמע איזה גזרה גזרו, שלא יוכלו לטבול אנשים. ולא רק זה, אין דלתות בבתים של היהודים. כל דלת, כל בית שהיה, היו עוקרים את הדלת שלה. ועוברים שוטרים בלילות ודואגים, ככה אין ענייני זוג. אין צניעות, אין קדושה, אין טהרה. וכל מי שרוצה יכול להיכנס ויבוא, הכל פתוח. מה שמה? אחרי זה גזרו על השבת. כי השבת גורמת גמילות חסדים. שבת המארח אורחים עניים וכולי, וגם השבת זה איך גמילות חסדים? שבת אני לא עובד, אני לא מכניס שום הכנסה, ואני רואה איזה הוצאות, וואו וואו. אמר לי אחד שבוע שעבר, קנה דגים, זה דג, שילם 350 שקל. אתה אכלת פעם לוקוס? הוא אכל, שלא לבריאות. וכן על זה הדרך, אז קונה, זה דג לבד. כמה חלות, כמה בשר, כמה עופות, כמה שתייה, כמה ינות. הוא אדם מוציא למעלה מ-1,000 שקל לשבת. זה זוג ממוצע. ומאיפה הכנסה? השמיים, לא יודע. זה גמילות חסדים. אז על ידי שיעקרו את השבת, רצו לעקור גמילות חסדים מעם ישראל. שככה לא יהיה. והקדוש ברוך הוא הפר עצתה וקלקל את מחשבותה. אז, ומי היה? קם. אז מה היה עם חנה זאת? בא להתחתן. עכשיו אם היה להם חוק, כל כלה יהודיה או לא יהודיה, כל אזרחית שעומדת להתחתן, קודם כל תלך למושל של אותה עיר. לילה לפני תהיה אצל המושל. זאת, עשו לה שמחה, היא חזרה מהטבילה, ואחיה וכל המשפחה שם לידה, מה עשתה? קרעה את בגדיה. קמו אחיה עליה, אמרו לה, אנחנו נהרוג אותך. איך את מעיזה לגלות את בשרך ליד אנשים פה? אמרה, אז זה אתם דואגים, שאני לא צנועה כאילו. ומה קורה עוד כמה שעות שהיא הולכת לשם, בת כהן גדול, יוחנן כהן גדול, ביתו, היא תלך לשם? אז שמע מתתיה, קם, מוציא חרב, ואמר, מי לאדוני אליי? כמו משה רבן בזמנו, בזמן העגל. ואז התאספו איתו, הוא היה לו 4 בנים, ומולו בא חשמונאי, חשמונאי זה היה גם כן כהן, מאותה משפחה, היו לו 12 ילדים. אז הם 12 ו5, 17 איש. הם התחילו את המרד, ופרצו לכל ערי ישראל ואמרו מן השם אליי. וקיפצו איתם מה שקיפצו. כמה יצא? 30,000, 40,000 חיילים. אתה יודע כמה הם הרגו? 1,800,000 יוונים. תפתח ספר מתתיה ותקרא שם. מלחמה שנמשכה 3.5 שנים. אלה הביאו פילים, שברים, מה לא הביאו? לא עזר להם. לא עזר להם. והרגו את בגריס. בגריס הגיע, הרגו אותו, שר הצבא, ואחרי זה אנטיוכוס ברח, והיו קוראים לו הבורח. והם מת אחרי 3 שנים במגפה, קיבל מחלות, כל גופו, לא היה עבר בגופו שלא חדה באיזה חולי. והלך זמר, בקרוב אצל
האום בצפון, בדרום, וגם רדואן, גם כן, יבוא, יהיה ביג'יומו, כל קל ביג'יומו, אל תדאג, בעזרת השם. אז הבנת מה נהיה שם? אז זה אומר, עכשיו עשו את כל זה, והנה בא הקדוש ברוך הוא, ועשה ניסים ונפלאות, והיה רעש גדול בשמיים. כך מובא במדרש. המדרש היה שאפילו בשמיים היה הכוכבים. אחרי שהייתה המלחמה, היה הכוכבים היו משליחים עליהם אבנים טובות ומרגליות, כדי שיהיה להם במה להתפרנס. צריכים לשקם את כל ההריסות, לבנות את כל הערים. ושבע שנים היה גופות של היוונים מושלכות ברחובות, מהדם שלהם היו מזבלים את כל האדמות. ככה היה. והקדוש ברוך הוא עשה ניסים ונפלאות. אז זה אני אומר, הניסיך מנפלאותיך ועל ישועותיך. היה ישועות גדולות. עשה הקדוש ברוך הוא כל זה בשביל להציל את עם ישראל, כמה אנחנו יקרים בעיני השם יתברך, השתבח שמו. לכן בא לומר שהנשמות של ישראל הן ממשלות לנרות. הלא כך הגמרא אמרה. אמר הקדוש ברוך הוא, נרי בידך ונרך בידי. הנר שלו זה המצוות, כי נר מצווה ותורה אור, תפילין, מזוזה, ציצית, פני שיבה תקום, צדקה, כל מצווה שאתה עושה זה נר. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, זה הנר שלי, נר מצווה, זה ביד שלך. הנר שלך, מה זה נר שלך? נר אלוהים, נשמת אדם, זה אצלי. אם אתה משמר את נרי, אני משמר את נרך. אז אם כן, הכל תלוי בשמירת המצוות. יש שמירת מצוות, אז יש לאדם הגנה. לא העיקר אלא יחפש קברי צדיקים, או איזה בבא שיפלל עליו, זה לא יעזור כלום. הוא צריך בעצמו לשמור מצוות, לקיים מצוות, לעשות מה שצריך. לכן צריך להיזהר מאוד האדם, בכל מצווה ומצווה, לקיים אותה כהוגן, וזה הנר. לא העיקר, יש כאלה מדליקים נרות כל לילה, כמה זה, מי הפטירה של מי, פטירה של זה, מדליק לו נר. הוא לא צריך את הנר שלך, הוא רוצה שתלמד תורה, פסוק אחד מתהילים, משנה אחת מפרקי אבות. תקרא הלכה אחת מבן איש חי, ילקוט יוסף. זה עושה לו נחת רוח. זה הנחת רוח האמיתית, ולכן צריך להיזהר. וזה הסוד שרבן שמעון בר יוחאי כותב, שהנרות מתנועעים. אתה מדליק נר, אתה רואה את האש מתנועעת. היהודי, הנשמה שלו הולכת ועולה כשהוא לומד תורה. אבל הגוי, אין לו תורה. מה יעיר אותו? הלו! מה ישנתם היום? איפה האקדח מים? לא הבאת לי? יש לי אקדח חשמלי, אני לא רוצה להשתמש בו. זה מסוכן. איך קוראים לזה? טייזר. טייזר, דיר בלק. אז לכן מי שמרגיש פתאום חשמל, שידע מאיפה זה בא. אז הנר, ככה מעלת הנר. מעשה היה זוהר מביא. שפעם אחת בא רומאי, אחד אמר לרבי שמעון, מה זה? אני רואה את התלמידים שלכם, איזה ילדים הולכים לתלמוד תורה, אחד גבוה, אחד נמוך, אחד צולע, אחד יש לו איזה ממחטה תלויה, אז לא היה טישו, אז יש לו ממחטה תלויה פה עם סיכה, וכל הזמן נזלת יש לו, והוא ככה, והם ככה לומדים, אבל יודעים תורה. אמר לו, בוא תראה אצלנו, אמר לו, בשמעון בסדר, בוא אצלי, לקח אותו לתלמוד תורה, אחד מקפץ, אחד על הקיר, אחד על ה... אומר להם, תגידו, משנה זה, הוא אומר משנה, ובינתיים מדלג, הגיע לגג. ואחר כך הוא אומר, עוד איזה משנה, ירד למרטף. הוא מתגלגל, לא יודע איפה, מתחת לספסלים, וצועק משם. אמר לו, הגוי, איך זה, מה זה אצלך? אמר לו, חכה, בוא נראה.
בוא נלך אצלכם עכשיו. לקח אותו לכיתות של האקדמיה שלהם. כולם יושבים כמו פסלים. אתה לא מרגיש שזה בן אדם. יושבים ככה. דום. כל הזמן. והמורה נותן להם הרצאה, הם לא מבינים כלום. אוזן סתומה, עין סתומה, כי בפנים אין מוח, יש תבן. אמר לו, נו, מה אתה אומר? אמר, אני אגיד לך מה? הם פסלים. הם אבנים, לא מבינים כלום, אין בהם נשמה. זה אבן. אצלנו זה יש נשמה. הנשמה מתנועת. אמר לו, תראה את האש. תדליק את האש, את רואה אותה מתנועת. אבל דבר, אבל כשאין אש, אין כלום. שקט. אנחנו, היהודים שלומדים תורה, אומר לו רבי שמעון, הנשמה שלנו מתחברת עם למעלה. אז האש היא כל הזמן בתנועה. אש לא יכולה. תוריד אותה למטה, היא עולה. אז איך שתתה אותה, היא תמיד תעלה. אז אומר, אם כן, זה התורה הקדושה שלנו, נמשלה לאש. זה הסוד של האש. אומר, לכן תדע כמה מעלה של הנרות היא חשובה. יש ספר משמרות כהונה לטוניס, ובא שם מעשה נורא, שהיה לפני 400 שנה. היה חכם אחד גדול, קראו לו הרב צמח צרפתי. הוא היה גאון גדול, בקי בתורה בעל פה. באיזה סוגיה שתדבר איתו? אתה רוצה מסכת מנחות, רוצה זבחים, רוצה חולין, רוצה נידה. איזה מסכת, מסכת שבת, איזה סוגיה מדבר איתך ואומר לך את כל המפרשים שיש שם. וכל הפוסקים, הכל. עכשיו, הוא היה גאון גדול, ועני מרות. היה הולך בית הכנסת, יש שם איזה חדר, מה זה חדר? אולם צדדי, ששם היה מלא ספרים. אבל רוב הספרים שם היו כתבי יד. מה היה קורה? החכמים שם של העיר, כל אחד היה כותב איזה פירוש. על מסכת הוריות, ההוא פירוש על מסכת מגילה, ההוא פירוש על הרמב״ם, ההוא פירוש על שולחן ערוך, כל אחד כותב איזה משהו. קושיות, תירוצים, פלפולים, מלא. ואתה רוצה, כנס, תיקח, תקרא. רק אתה יודע ללמוד, תיקח. אם לא, מה אתה עושה בזה בבית? סתם גניזה? אז היו לוקחים. הוא היה יושב כל היום, היה הולך שמה, ורואה תמיד מה חדש, עוד איזה ספר יצא, עוד איזה כתב יד חדש, והיה רואה וקורא, וכותב את ההערות שלו בצד, וחותם, צץ ופרח. מה זה צץ? צמח צרפתי, ראשי תיבות. צץ ופרח. וככה היה עושה, היה הולך. אחרי זה לפעמים היה רואה איזה חיבור יפה, יש שם הכל כתב יד, ויש שם חידושים. לפעמים החידושים לא כל כך טובים, לפעמים יש חידושים שאהב אותם מאוד, אבל מה? חידושים היפים, אתה רואה שם חורים. מה זה חורים? עכברים באו, היו באים בלילות, אוכלים, לא היה להם אוכל שם בתוניס, היו באים אוכלים את הספרים. אז הוא היה כותב, כאן חסר מפני שאכלוהו העכברים. הנה עכברי, רשיעי דין הוא, הם רשעים, דלא אכלה, אלא משופרה דשופרה. ולא שווקה, לא משאירים, אלא נידחה והצולעה. איפה שרואים איזה חידוש ככה, לא כל כך זה, משאירים. איפה שיש חידוש יפה, אוכלים אותו. וככה היה איתו, והוא היה הולך רק לבית, כל החידושים שלמד משך היום, היה בונה על זה חיבור וכותב. יושב בבית, כותב. עכשיו לכתוב, צריך אור. צריך אור, צריך שמן. לא תמיד היה שמן אור, וגם אש לא היה דבר מצוי. גפרורים לא היה כמו היום, היה צריך להצית אבנים. היה ליל חורף, קר, לא היה לו אבנים להדליק את הנר. מה היה עושה? אז מה היה עושה? נזכר איפה ילך ימצא. חורף סגררי, איזה רוחות, ברקים, רעמים, וואו, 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 מבול בא לעולם. יותר מחיפה. הלך, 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 אמר אני יודע איפה, יש תנור. שם יש איזה תנור, פורן, ששם היה העובד הגוי, מכין את העיסה, הוא עובד אצל בעל הבית. מכין את העיסה,
עכשיו, בחורף צריך לקחת כמה שעות עד שהעיסה תטפח, ואחרי זה עושה מהבצק, עושה עיגולים עיגולים בשביל פיתות, מניח אותם, משאיר אותם כמה דקות, איזה 10 דקות, עוד פעם תופחות, מכניס אותם לתנור, באים אנשים, קונים לחם חם ישר מהתנור. זה היה דרכו כל לילה. אז הוא הלך שם, דפק בדלת. אומר לו, אומר לו, מי זה? אומר לו, צמח. תפתח לי את הדלת, תפתח לי. אומר לו, וולע. אתה יודע מה זה וולע? תעביר לי אש, תדליק לי אש, יש לי פה נר. היה לו כוס עם שמן ופתילה. אומר לו, וולע. אז הוא לוקח את הנר, מדליק לו. והוא היה ישן. הוא על התנור, שם יש איזה דרגש אבן, והיה ישן מבסוט, אפילו עם גופייה. חם, חם לו בחוץ קר, והוא סבבה, איזה חום. טוב. אומר לו, בסדר, ואחר כך הולך, אומר לו, אני סוגר, כי הדלת יכולה להיפתח מהרוח. סוגר את הדלת, ויש לו, במקום בריח, לא היה בריח, הכל פרימיטיבי, אבל יצירתי. היה לו שם איזה נקב, חור, ואיזה קורה, כבדה מאוד, תוקע אותה בקיר, ברצפה, והיא תופסת את הדלת, לא זזה הדלת, דוחף אותה, הוא היה עבדי, אומר לו, תראה, אני עובד קשה, אני מוציא את כל פעם את הקורה, ואני מחזיר בשבילך, לכבודך, אני אוהב אותך. טוב, הלך, אמר לו, אבל תיזהר, שלא תכבה הנר. הוא שם את הנר ככה פה, ממגלימה, והולך. הולך, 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 והתחיל להקשות קושיות, יש לו כעת היה מבסוט מהחיים, יש לו נר דולק, עכשיו איזה לילה יהיה לי, אני יושב אלמד, לא עומד, והנה הגיע קרוב לביתו, מעד באיזה אבן, נכבה אש. מה עושים עכשיו? עלה לבית, אבל אי אפשר, חושך. איך אני אלמד עכשיו? רוצה לכתוב, יש לי כעת בא לו איזה רעיונות, זורם, רוצה לחשום. חזר וחזרה. אמר לו, בוא הנה, דופק. הוא התחיל לישון, אתה יודע כמה זה מרגיז, עד שהבן אדם מתחיל לרדם, מעירים אותו. מעיר אותו, אלו, יפתח את בב, תעל לי הדלת. מי זה? אומר לו, צמח. אומר, טבעתי בקמח כבר, מה אתה רוצה ממני? אומר לו, תדליק את הנר, אין דבר, משנך טרק. לא, לא יכול, אני רוצה לישון. דופק, דופק, מתחנן, בוכה לו, מברך אותו, פותח. אומר לו, הפעם תיזהר. אומר, בסדר. הלך, עוד פעם הלך, הגיע ליד הבית, עד שהגיע ליד הבית, והנה פתאום רוח שערה. איך שהוא מוציא את הנר בשביל להכניס אותו לבית. רוח שערה חיפתה לו את הנר. מה יהיה עכשיו? בשלישית לא בא, מה יהיה? חזר, אמר, אין ברירה. אני צריך הלילה ללמוד. עקשן היה עד הסוף. קיצור הדברים, חזר, עוד פעם נדנד לו. הוא לא רצה לפתוח. צעק, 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 עד שאמר לו, אתה רואה את הקורה הזו? אמר לו, אין לי כוח, אני כל פעם מרים את הקורה. אומר, אתה רואה את הקורה הזאת? אני מברך אותך ואני אומר לך, ככה יהיה. תוך חודש יהיה לך זהב כמשקל הקורה הזאת. זה אמר, אם הוא אומר לי זהב ומשקל הקורה, אולי יש בזה משהו, אם לא משקל הקורה, העטיפה שלה. אז אפשר משהו לעשות, פתח לו. אמר לו, הפעם אני לוקח לך את הנר, כי אתה לא יודע. התלבש, שם עליו איזו סמיכה, ולקח אותו, ליווה אותו בדרך עד הבית. ברך אותו, וישב רבי צמח עד הבוקר, וכתב חידושים עצומים. טוב, כתב חידושים עצומים, והנה עבר, עבר שבוע, עבר שבועיים, והנה אחרי שבועיים, יום אחד בא איזה גוי אחד למאפייה, קונה פיתות איזה משובחות, טעימות. אומר לו, תגיד לי, כמה אתה מקבל כסף על זה? אמר לו, אני מקבל 2 גרוש לשבוע, אני משלמים שבועית, ככה זה אצל הערבים, הכל ג'מע, כל יום שישי, ג'ומעה, הולך לקבל את הכסף שלו. אומר לו, אתה תבוא אליי, תעבוד אצלי, איזו עבודה יש לי, אתה תקבל ליום 8 גרוש, פי 4 משבוע. לא, לא.
אמרו לו, אני אומר לך, הנה, קח כעת 8 גרוש מראש, ותבוא איתי. אמר לו, מה נגיד בעל הבית? אמר, תגיד לו שאביא איזה... אמר, טוב, אני אביא את החבר שלי, זה טוב. הלך, אתה יודע, הם ככה, חבר מביא חבר, לא משנה, חמור כמו הוא, יותר גרוע. הביא אותו, שם אותו במקומו, והוא הלך. זה העלה אותו לעגלה, קשר לו את העיניים, אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני... יש לי סוד בדבר, אני לא רוצה שתראה את המסלול. וסיבב את העגלה, סיבב בעיר, הגיע לקצה העיר, לצד השני, והנה רואה איזה בית חורבה ככה, אבל בית נראה שהיה פעם רק הוזנח כמה קומות, עלה איתו, נכנס בפנים, מצא שמה זהב, וואו, מה יש שמה, חבילות של ארגזים מלאים זהב. אומר לו, מה זה? אומר לו, זה, הזהב הזה, אתה אסור לך לגלות, אם תגלה הוא ירצח אותו, יש לו כנופיה, ככה זה אצלם, לא רק ב... שמה יש להם כנופיות בקלנסווה, יש להם גם שמה יש שוטר. אמר לו, דיר בלק. אמר לו, בסדר, אני לא שותק, לא מדבר. את זה, אתה הנה יש לך סמרטוטים פה וזה, תבריק אותם, כי זה מטבעות זהב שנתלכלכו עם כל מיני בוץ וכל מיני חלודה, תבריק אותם שיראו יפה, ואנחנו נסדר אותם, ואתה תקבל עוד מתנה הגונה. והנה לך עוד 8 גרוש, מעכשיו אני נותן לך. טוב, אשמח, סגר עליו את המקום שלא יברח לו, נעל, הכל, והלך. וכל יום היה בא לבדוק מה הוא עושה, מביא לו אוכל, מביא לו שתייה, מביא לו... וזה מבסוט. שבועיים גמר את כל העבודה. יש שם איזה 10 פחים, מלאים, מו, כמה זהב היה שם. ניקה אותו, טוב זה, שמח, שמחה גדולה. שמחה גדולה, הלך, ו... זהו, והנה בעל הבית נעלם לו, והוא לקח אותו עוד פעם, סיבב אותו, החזיר אותו לתנור, עבד בתנור. יום אחד הוא יוצא מהתנור, אחרי עבר חודש מהמעשה עם רבי צמח, הולך ברחוב, רואה יש שם מכירה פומבית. עומד שם המפקד מטעם המושל למחוז, ואומר, יש איש אחד שהיה חייב לנו כסף ולא שילם לנו אותו, מס. ואנחנו עשינו עיכול על הבית ואנחנו מוכרים אותו, אבל מוכרים במחירה פומבית. מי שמרבה במחיר, הוא יקבל. אף אחד לא רוצה. אומר, תשמעו, זה בית, אני לא יכול להגיד לכם איפה זה, עד שמישהו ישלם על החשבון. זה בית, כך 3 קומות, כך וכך חדרים יש, כך וכך שטח, הוא טעון שיפוץ, אבל תדעו מראש, אין דלתות, אין זה, מתאר את, את המקום. בדיוק זה יצא מהעבודה, שומע מה שהוא אומר. אומר, תראה, אני, הוא רווק, ואין לו בית עדיין, מחר צריך להתחתן, איפה ישים את אשתו? אני אקנה את הבית הזה, מה שהוא אומר, ואני אזכיר חלק מהחדרים, נעשה גם כסף. אז זה. אז התחילו, אמרו, כל אחד אמר, הוא אמר 50 לירות. 50 לירות. אמר 50, לא היה מי שיוסיף, הוא קיבל את ה... ואז לוקח אותו. לוקח אותו, תן לי על החשבון, הלך הבית, היה לו 5 לירות זהב, שאסף אותם עם הזמן, הביא לו את זה על החשבון, זה 10%, נשאר עוד 45. גמטריה אדם. טוב, זה הלך לשם, אמר, עכשיו תראה לי את המקום. הוא אומר, בסדר, עכשיו אני אראה לך. אתה לא מגלה אבל, לא מגלה, עד שאתה מביא את הכסף. לקח אותו, הראה לו את המקום, רואה, זה הבית הזה. זה הבית שהוא עבד שם, ניקם, המטבעות, הזהב, הכל. ומה? הם שמו הכל, הוא שם בתוך סמרטוטים, בתוך ארגזים, שם אותם אחד על השני, עליהם שם בלוקים, שם ארגזי חול, ושמו סמרטוטים, שמי שיבוא לא יחשוב שזה בכלל, מי יעלה על הדעת שיש שם זהב מתחת לכל אלה. והוא בא, אומר לו, בסדר, אז ראה שזה אותו בית. אומר, מעניין איפה בעל הבית הזה. ומה עשה עם הזהב הזה? לקח אותו, לא לקח אותו.
התחיל ככה להיות במתח. חיכה באמצע הלילה, הלך לשם, והוא ביקר את המקום, פתח, הוציא, רואה זהב. הזהב נמצא. אומר, רבי צמח אמר לי שכמו הקורה הזאת, זהב התקיים. לקח כמה מטבעות חופנים, שם בכיסים, והלך לבית. אחר כך, מה יעשה עכשיו? צריך לשלם. מאיפה יביא? מאיפה הכסף? אז אמר, יש לו דוד בטורקיה. הוא ייסע לטורקיה ויביא את הכסף. עשה את עצמו, נסע, אני יודע מה, אמר לבעל הבית שלו, אני עוזב את העבודה, אני יש לי איזה עסק עם דוד שלי וכו'. טוב, מה יש סלמי? הלך, וזה החזר, אחרי חודש הביא לו את היתרה ולקח את הבית מהר, פינה את כל מה שיש, עזב את הבית וברח. אפילו לא מכר אותו. כי אמר יבוא בעל הבית, מי יודע, הוא לא יודע מה יקרה מחר. לקח את זה וברח. לאן נסע? נסע לטורקיה. נסע לטורקיה, איסטנבול. והנה רבי צמח, אחרי כמה שנים, חלה. היה חולה. זה המעשה מביא אותו הרב חידה, את חצי המעשה האחרון שאני אומר לכם. חלה, והראה שהגיע לשערי מוות. אמר, ריבונו של עולם, אם תבריא אותי, אני אהיה בריא. הוא הולך לכל ברית יצחק שיהיה, הוא הולך שמה, בבית של היולדת, לומד תורה כל הלילה לשמירה לתינוק. בסדר. והנה, באמת הבריא, הבריא, ואז הלך, לקח אותו, חזר, ואמר, אם ככה, אני הולך ללכת ל... איך קוראים לו? הולך לירושלים, ניסע לירושלים, נקים שם ישיבה. איך יהיה? השם יעזור. אם השם יבריא אותי, אני אקיים את הנדר ועלה גם לירושלים. טוב, עדיין צריך ללכת לטורקיה, לקחת משם ויזה, כניסה, כרטיס כניסה, ראשון כניסה לארץ ישראל. הגיע לשם, הלך שם למשרד הפנים, למחלקה, אמרו לו, תבוא עוד חודש. קחו, תמלא פרטים, שחקרו אותו, מה זה, בסדר. היה הולך ברחוב, והנה הולך, ואחריו הולכת כרכרה, ואיזה אפנדי יושב שם בפנים. צועק, וואה, זוזו, הגיע אני יודע מי. הוא מסתכל, פתאום החלון, הוא פותח את החלון, אומר לו, רבי צמח, רבי צמח, זה אתה צמח? אתה יודע כמה זהב היה? מסתכל עליו, לא מכיר אותו. לבוש, תרבוש, עם איזה חליפה טורקית, עם איזה גלימה עליה, מה זה, מי זה? אומר לו, אני, שהרמתי את הקורה שלוש פעמים בלילה לכבודך, בשביל הנר, שתלמד תורה. זה אני. אומר לו, אתה זה? כן. טוב. אומר לו, מה אתה עושה פה, רבי צמח? אומר לו, אני צריך רישיון לארץ ישראל. ומה אמרו לך? אמרו לי, תבוא עוד חודש. אומר לו, היום אתה מקבל. תבוא אליי עכשיו. והעלה אותו לכרכרה, לקח אותו לארמון, איזה ארמון, וסיפר לו את המעשה. וזה הלך סידר לו, ועוד נתן לו מתנה הגונה מאוד, הרבה כסף. נתן לו ביד, אמר, זה בזכותך הכסף, נסע לירושלים, והוא קבור בהר הזיתים. ובא לפה לירושלים העתיקה, זה לפני 350 שנה. בנה ישיבה, הקים ישיבה, ולימד תלמידים, והעמיד אותם, כל זה בזכות נר של לילה אחת שרצה ללמוד תורה. תראה איזה זכות, והאריך ימים, כך כותב הרב חידה. הוא בא לירושלים והאריך ימים יותר מ-90 שנה. והיה חבר בבית דינו של רבי יצחק לומברוזו. רבי יצחק לומברוזו היה דיין מפורסם בתוניס, גדול חכמי תוניס היה. והוא ישב שם, אז מכאן רואים מה זה המעלה של הנרות. לכן הם ממח שמם, היוונים, רצו להרוס ולעקור את התורה, לשכחם תורתך, כי הנר זה נשמות של ישראל. לכן הימים האלה של ימי חנוכה הם ימים שבהם מאירים הנשמות שלנו. לכן מובא בהלכה שטוב אחרי שמדליק את הנרות
קודם כל, כשמדליק את הנרות, יאסוף את כל הילדים. לכן לפי ההלכה, אמנם אנחנו מדליקים תוך חצי שעה, אבל אם לפעמים הגעת הביתה, הרי זמן הדלקת נרות זה שעה 5, לדידן. אנחנו כך נוהגים, סוף שקיעה. אבל לא הילדים, לא כולם פה. זה צריך לבוא משם, זה מפה, זה הלך פלל ערבית, זה הלך לעבר שלו, תחכה להם. אפילו שיעבור חצי שעה, אנחנו מחכים, כיוון שמצוות פרסומי ניסה הוא גדול מאוד. צריך שגם האישה תהיה, ואם האישה תבוא, ואם גם, אם היא נשארת בעבודה, לפעמים יש כאלה, השם מרחם. היא עד 7, יש כאלה עד 9 עובדות, אז אתה מכוון עליה, יש ילדים. אבל אם אין ילדים לבד, אל תדליק. מחכה, ואז אוסף את כולם, כי הם הנרות שלנו, הילדים האלה, הנרות הללו קודש, ואין לנו רשות להשתמש בהם. תראה, אני אסיים במילה אחת, מה זה הילדים? אומר הרב, עליו השלום, רבי יוחנן לוריה, זה סבא של סבא של מהרש"ל ורבנו הארי. כתב ספר משיבת נפש על התורה. איזה קדוש היה, איזה קדוש, מה אני אספר לכם? אספר לכם פעם, היה לו 21 ילדים. והייתה מלחמה נוראה בין צרפת לגרמניה על הנהר שם שעובר. זה רובע אלזס, ידוע עד היום, הרובע הזה, זה רובע פורה, והוא היה גר שם, באזור הזה. ומסכן, היה 6 חודשים במלחמה, חי עם הילדים שלו ואשתו בתוך השדות, והיו אוכלים בנקקי, ככה הוא כותב, בנקקי הסלעים, ובמערות צורים היינו יושבים. אחרי זה הוא חזר והגיע, אז הוא כותב דבר פלא פלאים. הוא אומר, יום אחד גילו לי מהשמיים שהאות למד מופיעה ב4 מקומות באלף בית. באות א', יש שם למד, נכון? א', אחר כך ג', יש למד, ד', יש למד, והאות למד עצמה. זהו. אומר, וגילו לי בשמיים, מה הם האותיות האלה? אומר, א' ב' זה הילד הקטן שלומד תורה, ואחר כך יש לי ג' זה שעוזר, זה שמחזיק את התורה, גומל חסדים טובים. למד זה ראש החכמים, זה האות הכי גבוהה מכל האותיות, תכתוב את האותיות בשורה. מי האות הכי גבוהה שיש לה דגל? זה הלמד, זה למד. אומר, תדע שכל, יש שתי מהם, יש בהם שימוש. למשל, אני רוצה ללכת, אני אומר ללכת, ללבוש, לאכול, ללמוד, לשבת, לקום, לעמוד, בלמד מותר להשתמש. עכשיו, מה עם, איפה אמרנו? א', יש שמה שימוש? אין. באלף אין שימוש. בגימל אין שימוש. מה יש לי עוד? דלת? לא, באלף יש שימוש, סליחה. אלף, אלך, אשב, אעמוד, אוכל, אשמע, אדבר, וכן על זה הדרך. אבל נשארו רק גימל שאין בה שימוש, ודלת אין בה שימוש. מי אלה גימל דלת? הוא אומר, זה הילדים שלנו. אסור לי לקחת הילד, הלו! אסור לי לקחת את הילד ולהשתמש בו, לך לחנות תקנה לי סיגריות, לך תקנה לי ביסלי, לך תקנה לי פיצה, אין, אתה תלך. הוא הילד קודש לשבת ללמוד תורה. הנרות הללו, מי אלה הנרות? זה הילדים, הם קודש ללמוד תורה. אז הנרות הללו קודש. אומר, זה הסוד של הילדים שהם רצו היוונים לעקור אותם, לא למול ילד אוי ואבוי. אחרי זה לא לשמור טהרה, יוצא ילד בטומאה, אוי ואבוי יהיה. אכן, בא הקדוש ברוך הוא הפר עצתם וקלקל מחשבתם, וזה המעלה של נרות חנוכה, שבעזרת השם האר יאירו ויבוא משיח צדקנו בקרוב לישראל. עזקו ואמצו, לכל טוב יהיה לכם.